טוב, שלום תלמידים. לגבי הטיול השנתי שלנו, אנחנו נתחיל ככה. קודם כל אנחנו נלך תקף, ואנחנו עולים על קייקים, אוקיי? ולא סתם קייקים כאלה מאפנים, קייקים הולכים ועושים את כל נהר הירדן, את כל הירדן. אחר כך שאנחנו יוצאים מהירדן, אחר כך אני מבקש מכל הבנים, אני יודע שאתם קצת, עכשיו יש גיל ההתבגרות וכאלה, לא מעלים בנות. אני מבקש, לא להתחיל שם בנות, זה לא יהיה בסדר, זה לא צלו ולא צלו, אוקיי? אנחנו לא נתחיל, אין קשרים, אוקיי? אני מבקש לא לשרוק שם לבחורות, רון, אני מסתכל עליך, לא שרוקים, אוקיי? עכשיו, אחר כך אנחנו נגיע לצהריים, אני יודע, אתם תהיו רעבים, גם תרצו ככה איזה, אנחנו נביא תלמידים. נביא תלמידים. אין עליי. אל תדאג רבי, בשבילך אני מביא הכל בשבילך. עכשיו, אנחנו נבוא נביא תלמידים וכאלה, משם, עד שם. עכשיו, קודם כל לפני האוהל, אחרי שאנחנו נחזור מסך, נהיה ערב וזה, אנחנו נבוא, נעשה מדורה, נעשה על האש בשבילה, אבל על האש, שהרי מה זה תימנים? לא, רק מי שרוצה להוסיף עוד משהו? אני אמור. בבקשה. ארגנתי משהו אישי לכיתה, אני רוצה שכל אחד יביא למחר 20 שקלים בשביל חולצות כיתתיות שאנחנו נדפיס, נעשה משהו אישי בשבילנו כדי בוקר טוב תלמידים, מישהו הביא כסף לחולצות? כן, אנחנו משחרוף, הכל הכבוד לך. דודי, אתה מספר אחד במדינה. אבי, אתה תימני מספר אחד במדינה. 20, 48, ברון לחולצות שלך בכיף. יש משהו, מישהו? תגיד משהו. שמולי צמחורי. בסדר, מה איתך? הכל מצוין. תקבע לי את החולצה הזאת לשחור, תביא לי 5 כאלה. כמה זה יעלה לי? זה יעלה לך 100 שקל. אבל שאני אעזור, אני אגיד לך. בואו נתפרגן לו, נקבע לו את זה, נקבע לו את זה בצבע אפור. שלום שמולי, תבעת לי את זה לאפור? כן, הנה החולצה שלי. זה יעלה לך 120. לא ב-120. 120, ככה זה צריך מה זה 120? אתה אמרת לי 100 שקל. יש לך מחלוקת על זה? בוא נלך לבית הדין. בוא נלך לבית דין. 5 חולצות, נכון? הוא אמר לי שזה גם עולה 100 שקל. אחרי זה לא ידעתי לו את הכסף. לא ידעתי לו שום דבר. כשחזרתי הוא תראה לי את החולצות, הוא על דעת עצמו שינה את הצבע, 100 שקל בשביל 5 חולצות, נכון? הוא אמר לי שזה גם עולה 100 שקל. אחרי זה לא ידעתי לו את הכסף. לא ידעתי לו שום דבר. כשחזרתי הוא תראה לי את החולצות, הוא על דעת עצמו שינה את הצבע, ואמר שזה סך הכל 120. ואז פה הסוגיה שלנו, מה אנחנו עושים עכשיו? הוא רוצה אני אמרתי צבע אחר, אני רציתי צבע אחר, אני לא רציתי שישווה אחר. עכשיו אני נפתח את העולצולה שלנו, ונדע על מה נדבר את זה, נפתח את בדקים חמודים שלנו. כן. אמא שבע, אני אומר לך נדע עכשיו, לפי התורה הקדושה, ונדע על מה נדבר את זה, נפתח את בדקים חמודים שלנו. כן. אמא שבע, אני אומר לך נדע עכשיו, לפי התורה הקדושה, לפי הגמרא, מה היא אומרת? מתוקה גמרא, דבר. אמא שבע, גן מהיציאה, נותן לו יציאה. ומה זה אומר? לפי המקרה של אחר, השבע הוא 120 שקלים, והיציאה הוא 100 שקלים. מה זה אומר? מה זה אומר? כמה אני... אנו אמרנו קודם, אם השבע הוא 120 שקלים,
והיציאה הוא 100 שקלים. מה זה אומר? מה זה אומר? כמה אני זה? מה שאנו אמרנו קודם, אם השבח גלם היציאה, נותן לו יציאה, והיציאה פה היא 100. אז מי שהיה צריך לתת מלכתחילה 100, ייתן לו 100, הוא יקבל את הבגדים. אבל אני לא רוצה את זה מה זה. אם היציאה יסתר על השבח, נותן לו השבח. השבח, אם זה היה חדר, השבח על השבח, נותן לו השבח. השבח, אם זה היה חדר, השבח היה 100 ש"ח, והיציאה היה 120 ש"ח, הוא היה נותן לו את השבח, שזה 100 ש"ח. אנחנו צדיקים. אני צדיקים שקל סתם. בדיוק. טוב מפני שאתה החלטת מידת עצמך צדיק. סברות צדיקים.